תלכי לשיעור הראשון שלך. לאן אנחנו הולכים? אנחנו צריכים ללמוד קצת איך להתנהג. כי יש לך בעיה התנהגותית לי, את יודעת את זה. היום לי נכנסת ליום בבית הספר של קאס. אוקיי, אז לאן הולכים כדי לדעת איך להתנהג? תכף תראי. הנה משטרה, את רוצה להגיד להם משהו? Yeah, they really suck ass. Suckers! Sorry. אנחנו נכנסים למסעדה, אני רואה אישה כזאת קלאסית, היא פרופר. נעים מאוד. נעים מאוד. זה היה סבבה, הנשיקה שלי? לא יודעת, יותר מדי. שלוש, אבל עם רעש. כן. אז אנחנו לא... זה לא נעים. נכון. לא עושות רעש. ללי זה נראה בסדר. אמא שלי, it's the worst. כל הזמן היא באה לי ככה. I'm like, למה את עושה את זה? כשאתם רואות אחת את השנייה, אני בטוחה שאתם נותנות נשיקה על הלחם? חיבוק? I don't know, sometimes. לא יודעת, כאילו, אנחנו... We're like, hey, bitch. סתם. אנחנו פה, ליהי, לשיעור בנימוסים והליכות. לשיעור בנימוסים והליכות. אנחנו נדבר על נימוסי שולחן. אני לא מנומסת. אני מנומסת when I need to be. מתי את צריכה להיות? לא צריכה. אוקיי, אז היא לא מנומסת. בואו נמשיך לשולחן האוכל. נחווה קצת נימוסי שולחן. אוקיי. לי? יש לי נימוס ממש שונה ומהמם. אנשים, they would love to be מנומסים כמוני. כשאנחנו מסתכלות על הצלחת, אנחנו תמיד מתייחסים לסכום מהחוץ פנימה. יש לנו פולו ויש לידר, וכרגע אתן עוקבות אחריי כי אני המארחת לצורך העניין. ברגע שאני לוקחת את המפית ואני מניחה את המפית על היריחיים, רק אז אתן יכולות להניח את המפית על היריחיים גם כן. אני פשוט לוקחת את זה ככה מתחת לשפה של השולחן, מניחה את זה על היריחיים. את לא שמה מפית על הברכיים במסעדות. אנחנו שכונה שאנחנו מגיעים למסעדה. אני תמיד שמה מפית על הברכיים. אוקיי. אבל בסדר, אני לא כל הזמן שמה, כי רוב הזמן אני צריכה את זה פה בכלל... אז אני ממש שמחה שאנחנו פה ביחד. כאילו היא בחפלה של... אני שמה לב לי שהרבה פעמים שאת צוחקת, אז את נוגעת. לי היא בן אדם של מגע. ביבוש! איזה צחוקים. דיברנו על איך אנחנו מנגבות עם המפית. כן, אבל זה אה למקה. המנה הראשונה שלנו היא אפונים. הרעיון הוא לתרגל אכילה עם סכין ומזג בצורה נכונה. מי בעצם מנצחת על הארוחה? אני לא אוהבת לחכות לאף אחד. כן, אז את צריכה לחכות למארחת. אבל זה התקרב? היא המארחת. הרעיון הוא באמת להראות כבוד למארחת. מה אם לקחת טעימות מהצלחת ליד? בארוחה רשמית אני ממליצה שלא. פחות. Oh, this is good, let me taste good. עם הבן אדם שלפני... חבל שלא לקחתי כזה. אפשר כזה. ככה המארחת לא אוכלת. ביחד איתי. She's like serving. כן, אבל בסדר. אוקיי, כן. בואי, מה עושים עם זה? אוקיי. עכשיו מה שאנחנו עושות, אנחנו מקחות את המזלג, ואנחנו ממש נועצות אפונים בעזרת הסכין. וואי, הארוחה הזו לא תסתיים. אני בחיים לא אוכל אפונה ככה עם המזלג לתוך האפונים. כמה אפונים? יש חוק? לא, כמה שעולים.
מזלג וסכין מעל הצלחת, נעמה, אני מזכירה. תראי כמה היא שמה, זה לא בסדר. זה בסדר, זה בסדר. ובואי נאכל לי. מהקערות, לי אוהבת קערות. I love קערות, איך את יודעת? אני סיימתי לאכול, אני סוגרת את הסכום, ולכן ברגע שאני סוגרת את הסכום, גם אם אתן לא סיימתם לאכול, אתן סוגרות את הסכום גם כן. מה זה, זה מערך הדיקטטור? גם אם את באמצע הביס, את מניחה. וואי, אי אפשר להיות כל היום ככה, זה מעייף. המנה הבאה תהיה מעט מעניינת. לא, נו, באמת. שימו לב, בארוחה שהיא רשמית הרבה פעמים בסוף הארוחה אנחנו נקבל פרי. אנחנו ממש הולכות לאכול את הבננה עם הסכין ועם המצלג. שוב? What is wrong with people? אנחנו נועצות את המצלג, נחתוך את הבננה, ואז אנחנו ניגש לצד השני ואנחנו נעשה בדיוק את אותו הדבר. וננסה להימנע מרעש. לי, תנסי שהמזלג יהיה בצד שקרוב אלייך והסכין בצד החיצוני ולא בצורה הזו, לא מעל. Oh my goodness. זה לא מבין. לאט, לאט. ובשקט. אנחנו צריכות מצוין. תודה, נעמה. אז אנחנו חותכות ככה את הסלייס של הבננה ואוכלות. בננה טובה, טעימה ומתוקה. אני בחיים לא אוכל בננה ככה. זה פתטי. איך זה מרגיש? מעניין. אפשר להתרגל בבית. מי שאוכל בננה ככה, הוא לא חבר שלי. ממש לא. אנחנו לובשות חיוך על הפנים, חייכי אליי לי. אם אתה אוכל בננה ככה, אל תפנה אליי. אנחנו לא מתאימים. תודה רבה שבאתם. ביי. ביי. לאן את לוקחת אותי? אז אנחנו בתהליך הזה של לעבור מטראש לקלאס, צריך למצוא לך תחביב. צריך למצוא לך תחביב שאת מתפתחת בתוכו, שהוא מפרה אותך. מה התחביב שלך, נעמה? אני רוקדת ריקודי עם. מתי הפעם האחרונה שרקדת ריקודי עם? 5 שנים. או, אוקיי, אני מעודדת. אני לא הייתי מעודדת 20 שנה. גם אני אוהבת למרוח לק ולעשות פן, זה לא תחביב. H, H, A, H, A, P, P, Y, happy birthday. Uh-huh, happy birthday. Oh, yeah. G, O, O, D, L, U, C, K, good luck. Lee, he wishes you lots of luck. איזה פן. מדהים. אז אני אוכל לשים שוב בינתיים? את אומרת, נמרו משחקים, את רולזת תקנה, בגדים ושב על ההורד. יעלה לך שלך יותר מדי קרם, מסתובבת, מסתובבת, כשנגמרים לחברים. נפלת על גבר שנוסעים רק בסרטים, שאין כמו בצ'וק פעם, וללב עושה קסמים. דיברנו בטלפון. נכון, אהלן, אני גיא, נעים מאוד. לי. נעים מאוד. נעמה דיברה איתי, אני רוצה שתמצא לך תחביב, והיא הגיעה אליי, אני אומן ואני מורה לציור. יש לכם קצת ניסיון באומנות? הייתי בחוג ציור. וואי, אני בציור? הייתי בתערוכה של ואן גוך באמסטרדם. וואי, ואיך היה? משעמם. לא לבזבז זמן וללכת לשם, זה חובה. לגמרי. כאילו יש ליד קופי שופ מדהים. For sure. עכשיו, מה שאני רוצה שאתם תעשו, אני רוצה שכל אחת תחשוב על השנייה ובעצם תצייר מה השנייה מסמלת עבורה. יואו, שמישהו יעצור אותי.
אני סיימתי. מוכנות? Yes. אנחנו עכשיו הולכים לחשוף את הציור אחת של השנייה. בואי. Stupid girl. אני ציירתי את כל האסוציאציות שעולות לי לראש כשאני נזכרת בלי. זה כי את אוהבת לשיר, סאנשיין ומשלת את אלי וההמבורגר. אני חשבתי שתיכנסי יותר עמוק, כמו שאני עשיתי. פה זה כאילו סוג של ההישרדות. And this is the sun because you love sunglasses. אני גם יכולתי לשים משקפי שמש של דולצ'ה גבאנה, אבל לא עשיתי את זה. שמתי שמש בשביל המשקפי שמש. מה יש לך דולצ'ה גבאנה? אין לי משקפיים של דולצ'ה גבאנה. Who gives a shit? Dior. בתרגיל הבא אנחנו הולכים לעשות אותו בפחם. אנחנו הולכים לצייר בן אדם, אוקיי? שחר. פתאום נכנס בן אדם. איזה גרבי נגן. Is he naked? With the penis? Yeah. You know, really, is he with his underwear? I'm scared. Oh my God, oh my God. No, seriously, I'm crying. Do you swear? I swear. Hold on. Please tell me you're kidding. Oh, my God. Oh, my Shahar. Hi. That's some kinky shit, man. ציירתי לפני שנייה המבורגר. מה עכשיו אני אצייר נקניקייה? אני לא יודעת לצייר דברים כאלה. כן, אבל בשביל זה אנחנו פה. רצית למצוא ללי את החביב. בבקשה, הנה. You know what? I might do this for a living. יש את האלו שהם כאילו ממש שמנים עם בולבול כזה קטן בשביל שיציירו אותם. וואי, תודה. ואני ראיתי מלא תמונות כאלה. אם הוא היה מביא דבר כזה, אני משלשלת שם. אני לא... אני בורחת ואומרת, It's a wrap! אני יודעת לצייר עיניים. את תציירי את החלק התחתון ואני את החלק העליון. אני ואתה קשר עין, כן? אוקיי, אנחנו מסתכלים על שחר כאילו אנחנו מציירים וזה עם פרחים. אני לא נושבת. אתם קודם כל מתחילות, כל אחת מהאיבר שהיא רוצה לצייר, זה יכול להיות עיניים, זה יכול להיות יד, ושישאר לכם מקום עוד להמשיך את שאר האיברים. הבחור עומד שם, בלי להניד אפאף, הוא לא זז. הוא פשוט עמד שם, ואני רק מסתכלת על הפנים שלו. את יודעת כמה זמן לקח לי להסתכל על הבלושה? וואו, לי! לי, את חייבת לצייר את החלק התחתון, אם ככה את מציירת. ישירה מלא מקום, זה מעולה. שרתי. That was a package. אתם שם רואים את הטשטוש מעל. תדמיינו בגדול. וואה, ליה. וואה. לי. הביצים שלו פשוט נזלו. הבלושה פשוט, like an elephant trunk, like... חדק. חדק. Balls. לדעתי הוא צריך ניתוח. הוא צריך לראות... תגיד, מה, את לא מבינה בביצים? את לא מבינה בביצים? מה מכל גבר נוזל לו הביצים? מה? מה, כל הזמן קר לגל? אני לא מבינה. שמאוד מאוד קר, הביצים... זה היה נראה כמו השעון. ננעלים למעלה, והאור נראה, נהיה thick. ושהוא נוזל, אז האור הוא ממש דק מאוד. שאפשר גם לשחק עם ה-Chinese marbles. תגיד, את עשית תואר בביצים? לא הבנתי. נכון, תיארתי את זה בול אבל?
בול, נכון? נכון? נעמה, את לא השארת מקום. לבלושה? יא. הנה הבלושה. אני לא הסתכלתי על הבלושה. לא. לא. אז אני לקחתי מלא זמן. ציירת לו את הנימים. I'll never forget his balls. טוב, בנות. וואו, תקשיבו, פייר. אני מסתכל על הרשומים ועל העבודות. מהרגע שהגעתם לפה, אני די בשוק. הייתם מאמינות שהגעתם לזה? לא. נשבעת לך, באמת? זה נחמד. יש לי יד. יש לך יד. כן? את רוצה שאני ארשום אותך? אפשר לעשות איתו שתף. היה מעניין אתכם אולי לדעת כמה, אולי הדבר הזה כמה הוא שווה? אם זה אפשרי, אז ברור. יצא ללי ציור כזה טוב, אז מה, אם אפשר לקבל זה כסף? כן, אני לא, I don't see why not. יש לי חבר שעובד בבית מחירות תירוש, בית מחירות שמוכר את כל השמות הכי גדולים. בואי ננסה. מה יש לנו להפסיד? בבקשה. ביי, שחר. תודה לשחר. בואי, טלנט. וואו. יש מצב שמצאנו לך תחביב לי? Oh no, there you go, making me a liar. Got me begging you for more, oh no, there I go. היית יכולה להיות דוגמנית הרום? אם היה לי גוף פגז, יאה. עכשיו, ככה, בהיריון. לא, אני לא, לא, אני לא, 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 לא. 200,000 שקל. 350,000 שקל. היא עושה? כן. אחרי לידה. אחרי לידה! אוי, אלוהים! את האמת שהציץ מהמם אחרי לידה. They were like... שחר! תקשיבי, קטע עם הכיסא שלך שנכנסים לאוטו והוא הולך אחורה ואחרי זה קדימה. אז יש פה שתי תוכניות, אני אחד עד שתיים. כשאת נכנסת, עוד חצי שתיים, זה מתכוונן בדיוק לפי מה שהיא תכננת. טוב, נראה לי שהגענו לגלריה. מיד עכשיו אני... אני חושבת שיש לי באמת יותר מהרבה דברים. לפעמים אני רואה ציורים שאם הייתי רואה אותם ליד הפח, הייתי עוברת. נכון. אפילו לא, לא, לא. והם שווים מיליונים. יא. מיליונים. שלום. היי. היי, מה נשמע? אנשים שאוהבים ארטס ואותנו, יש מצב שהם... ישלמו? מה המצב? בסדר. אנחנו היינו היום בסטודיו וציירנו. אנחנו חושבות שזו יצירה, ורצינו את חוות דעתך על הערך. אני חושבת, as a starting artist, שהציור שלי יכול למכור אותו מינימום 5,000 שקל. מה? 5,000 שקל מקבלת על פוסט. אה, אז יותר. לא. מה? אבל אני עושה 5,000 בפוסט. סטורי. בסדר, אבל הציור שלך לי, בואי. זה שחר. נעים מאוד. שחר הוא דוגמן ניוד. אוקיי. עירום. עירום. מי מכם ציירה את זה? זאת אני. לי. פה זה בול, בול, בול הבלושה שלו. אוקיי. ככה זה היה, ביצים נוזלות, יסים. הכל. היה קצת... אצלי... ושאלה, היא לא הרגישה נוח. הבנתי, לא. אני לא כל כך ראיתי, היא העתקתי מלי ולא יצא טוב. I don't think I'll ever forget that. אז מה אתה אומר? כמה זה שווה? אני לא מוכרת את זה מפחות מ-5,000 שקל. $40, $50? יא. החניה עלתה לי יותר. הבנת? אפשר לנסות? צערי, אין טעם לנסות למכור את זה. אבל אני... למה? למה? כי יש לי פה גבר בעירום. לגמרי. כן. לגמרי. לגמרי. אוקיי, תודה. אני לא מבינה איך הענף הזה עובד, אבל מה יש להתווכח איתו? איהה! אני חושבת שהיה לנו יום מוצלח היום, בבית הספר של קסרי. איהה!
עושים לך פה מסיבת פרידה, תביא את התמונות. והיום אנחנו מתחילים מלמטה, הכי למטה שיש. מה זה עבודה קשה? This is her. You fat. She said, oh, you fat. What? ¿Cómo se dice pollo en Thai? Beautiful. You rest. You're beautiful. Thank you, toda la ba. מה נסגר פה? הוא שר קודם. מתי התחלת? מה קרה? בוא תרד אליי, נהיה לי עצוב. בוא תרד אולי, נהיה לי שמח. איך תמיד בלילה זיקוקי גנוב? הדמעות שלי מסתתרות מאחורי